זה נורא, המצב היום הוא נורא. תדעו לכם, רק דבר אחד היום משתלם, להתחזק בתורה וביראת שמיים. אל תחכה עכשיו שנהיה את הצדיק אז הקדוש ברוך הוא ישלח מיליונים. זה לפעמים קורה, לפעמים לא. אל תחכה לשכר מיד, ואל תשב עם שעון תגיד, הנה אני שומר שבת ועוד לא התעשרתי, נתתי צדקה ועוד לא אל תעבוד ככה. לחזור בתשובה בשביל תענוגות אישיים ואינטרסים זה לא מדרגה, זה מאוד מאוד נמוך. אמרת אבל שהשכר לא בא בעולם הזה. נכון, זה, לכן אני אומר, אל תשב ותחכה עכשיו שיתקבל, כי לא תקבל. לפעמים תקבל, לפעמים לא, תלוי לחשבונות של השם. אבל תדע, כתוב בתורה, למען ענותם, לנסותם, אני מנסה אתכם, אני מענה אתכם, אני מנסה אתכם, לראות את אשר בלבבם. התשמור מצוותיי אם לא. כל רגע ורגע אני מנסה אותך אם אתה תשמור את המצוות שלי או לא. למה? להטיבך באחריתך. להטיב לך בסוף של החיים שלך יתחיל הטוב. אמרתי לכם בשבוע שעבר ואני חוזר שוב, אם שכחתם, יש כאן כמה חדשים. אם תיקח את השכר של כל בני האדם בעולם מבריאת העולם עד לרגע זה, כל מי שהיה לו כיף כלשהו, כמו שהאמריקאים אומרים, I wanna have fun, קחו את כל הפן שהיה בעולם, של כל הדתות וכל הכתות וכל האנשים ונשים ואוכל וכסף וספורט, מה שאתה רק רוצה. תחברו את הכל ביחד, לא ישווה לשעה אחת שכר של יהודי שומר תורה ומצוות שחי לפי הוראות הבורא. שעה אחת בעולם הבא עברת את כולם ביחד עם כל הכסף והכבוד שלהם והוליווד, שמוליווד וספורט ומה שאתם רק רוצים. כל הכיף שלהם ביחד לא ישווה לשעה אחת של כיף רוחני, אינפוזיה ישר לנשמה. אי אפשר. מה שלא, הם משלים ולומדים שם? לא, אז אני אסביר לכם משהו. תראה, היום אתם יושבים פה, הנה, שבוע שעבר ישבתם שעתיים, עכשיו אתם יושבים כמעט כבר שעה וחצי, אתם יושבים ונהנים, מקבלים מחומרים, מקבלים פצצה פה ושם, מקבלים על הראש, מקבלים מוסר, שומעים דברי תורה, אבל הנשמה נהנית. הגוף קצת סובל. אחד צריך לקום, צריך לעשן, אחד צריך רגע לקום, רגע לנוח, להתמתח, אחד צריך לאכול, אחד מאבד את הריכוז, אבל בתכלס, הנשמה שלך נהנית לשמוע דברי תורה. אבל מה שעכשיו הנשמה נהנית זה לא אחד חלקי מיליארד מההנאה שלה אם היא הייתה רגע יוצאת מהגוף. למשל, אם היה לי את הכוח עכשיו להיות אליהו הנביא ולהוציא לך רגע את הנשמה מהגוף, והנשמה הייתה בלי הגוף, ואז היית שומע את הדברי תורה, אז היית מבין מה זה תענוג שאין דוגמתו.